עכשיו, הדייט השבועי עם שרון רובינשטיין. המאמנת לתקשורת בין אישית לקוראים שרון רובינשטיין. היי. מה נשמע, אבי? מעולה, איך אצלך? מעולה. אז טוב, אז קודם כל העלית את הסוגיה, מה קורה כשאתה רוצה לצאת עם עוד בחורות, ממש ההתחלה, אתה יודע, זה לא רק גברים, למרות שאני אתייחס כרגע מנקודת מבט של הגבר, אבל אפשר בהחלט להפוך את זה גם לכיוון הנשי. הרבה פעמים גבר פוגש בחורה, הוא לא יודע אם זה כן זה, זה לא זה, ובוא נגיד זה דייט ראשון, ואחר כך הוא עוד לא סגור על עצמו. בינתיים הוא מכיר גם את זאת, ובינתיים גם היא התחילה איתו, וגם יש את החברה הזאת של החברה של האיש, הוא כבר מלא זמן רוצה להכיר אותה, ואז הוא נכנס לאיזשהו תסבוכת. זאת אומרת, בוא נגיד האם מתקשרת, זאת מהדייט הראשון, או הוא מתקשר אליה, ואז היא שואלת אותו, אז אולי ניפגש מחר, ואז הוא אומר לה, הוא מתחיל לשקר. הוא מתחיל לשקר, הוא מתחיל להסתבך עם עצמו, הוא לא זוכר אחר כך אם הוא עשה צ'קין למסעדה שהוא היה, הוא לא עשה צ'קין, וגם אם הוא לא עושה, וגם לא משתמש בפייסבוק, אז מישהו ראה אותו. ומתחיל להיות שקרים על שקרים, וזה הכי לא לעניין שיש, ותראה, אם יש דבר שגרוע יותר מגבר קמצן, זה שקרן. יופי, את ממש, כן, ממש חיובית, אני חייב להודות. היום משהו, כן. שרוני. לא, אבל תקשיב, זו סוגיה מאוד, מאוד רצינית, כי באמת הוא יוצא פה מאפן, זאת אומרת, מספיק איזה רבע שקר, או שהיא תחשוב שהוא משקר, או שהיא תרגיש, והרי נשים מאוד אינטואיטיביות, הן ישר מרגישות, אז הוא כבר מפסיד כוח, אז למה לשקר? ההמלצה שלי באמת לא להיכנס לכל העניין הזה של השקרים. אוקיי. ואתה יודע, יש לי את השלושה דייטים. לא, אבל רגע, לפני שנדבר על החוק הזה שבעצם הוא שייך לך ואת המצאת אותו, שנקרא חוק שלושת הדייטים, שאלה חשובה, תגידי, גם בנות עושות את זה או שזה רק אנחנו הגברים? גם בנות עושות את זה לגמרי. מה פתאום, בנות לא עושות את זה? אנחנו סקרניות קצת יותר טובות מכם. אז פחות מורגש אצלנו, אבל עדיין זה רע מאוד, כי גם את הבנות אפשר לתפוס, וגם אז הן נראות רע, וכל הסיטואציה מקבלת ריח רע מאוד. טוב, ברשותך, חוק שלושת הדייטים, דברי איתי. הכוונה היא לא, בדייט השלישי עושים סקס, ממש ממש לא, זה החוק האמריקאי ולא אליו אני מתכוונת. שאני קוראת לזה חוק שלושת הדייטים, אני מתכוונת לזה שכבר בדייט הראשון, אם אתם מרגישים שיש איזשהו פוטנציאל ואתם הייתם רוצים לבדוק עוד הפעם. אני באמת אומרת עכשיו, אבי, גם מצד אנשים, אם יש מצב שתרצי לראות אותו עוד הפעם, לבדוק את האפשרות הזאת עוד הפעם, אם הגבר חושב שהוא ירצה לראות את הבחורה עוד הפעם, דברו על זה. ולדבר על זה, הכוונה להגיד, את יודעת, שלושה דייטים, זה באמת, אני חושב שזה מספיק בשביל להחליט אם יוצאים בלעדית אחד עם השני, אבל את יודעת, בינתיים מתתי עם מישהו ואני אצא עם מישהי, זה לא אומר שום דבר, כן? כי זה שלב מאוד, מאוד ראשוני. ואז אתה בעצם אומר, את חופשייה לצאת עם עוד גברים, אני חופשי לצאת עם עוד נשים, עד שנגיע לשלב השלושה דייטים שבו אנחנו מחליטים, אנחנו רוצים להמשיך לראות אחד את השני, ואז זה כבר באמת, בוא נחליט אם כן או לא. בוא נחליט אם אנחנו יוצאים רק אחד עם השני או לא. דוגרי, שרוני, אומרים את זה אחד לשני? אני לא יודעת מי אומר את זה ומי לא, אני יודעת שאני ממליצה על זה בכל הקורסים שלי, כי אני חושבת שהשקרים עושים את האווירה מאוד מגילה, מאוד לא נעימה. אבל אם המשפט הזה נאמר כבר בדייט הראשון, אז זה בעצם סוג של, אוקיי, בוא ניישר קו מהציפיות שלנו אחד מהשני. ובמסגרת הציפיות, אני עוד לא בטוח, אולי גם את עוד לא בטוחה, בוא נסגור על זה שנהיה בדייט השלישי, אפילו בסיום נחליט אם אנחנו באמת מתחילים, נותנים צ'אנס או לא נותנים צ'אנס. או שהולכים לעוד שלושה דייטים, ואז מחליטים. אבל בוא נגיד את האמת, שהרי אין גבול, יש חתיך יותר, יש יפה יותר, יש חכם יותר, אין הרי גבול, וברגע שאנחנו נמצאים בפייסבוק ובאתרי היכרויות, זה לא נגמר, ובגלל שזה לא נגמר צריך להגיד, אוקיי, סטופ, אם עברתי שלושה דייטים עם הבחורה הזאת, ומעניין אותי לתת לזה צ'אנס אמיתי, אז באמת אני נותן, אני לא ממשיך לצאת עם עוד 7,000 אחרות, ובהקשר הזה אני גם אומרת, במידה ואתם, בוא נגיד, מקבלים טלפון מהבחורה, ואתה נמצא כרגע בסיטואציה שאתה לפני דייט, באמצע דייט עם מישהי אחר, אתה יכול באמת להגיד, אני לא לבד עכשיו, אני אחזור עלייך מחר. היא יודעת איפה אתה לא באמת צריך לפרט לה, אבל אתה לא משקר, שזה הכי מגעיל. הבנתי. טוב, תוך כדי השיחה אני מקבל כאן SMS ששואלים אותי, או אומרים לי ליתר דיוק, אפשר לבוא לדייט עם חוזה. לבוא לדייט עם חוזה, איזה חוזה בדיוק? לא, את יודעת, שלושה דייטים, ואז נחליט מה אנחנו עושים אחר כך. אני חושבת שזה משהו שהוא באמת, באמת, באמת לגיטימי, לעשות תיאום ציפיות כזה, כדי שאתה יודע, לא חיים באשליות. הרי היום אחת מהבעיות העיקריות. ברור. שגבר יוצא עם בחורה, והוא מוצא חן בעיניה, ופתאום היא רואה אותו ממשיך להיות באתרי היכרויות, אז היא ממשיכה גם היא, וזה לא נגמר, זה לא נוצר מזה כלום.
צריך רק לקוות, שרוני, את יודעת, בסופו של דבר, אף אחד לא יכול להבטיח לאף אחד שום דבר. וגם אם מחליטים שעכשיו הם מתחילים להיות ביחד, הוא יכול להתחרט עוד כמה ימים ולהגיד לה, תקשיבי. אבל קודם כל אתה צודק, אבל לתת צ'אנס. זאת אומרת, אנחנו במה האמורה אומרת, אחרי 3 דייטים אנחנו נותנים צ'אנס ולא רוקדים על 10 חתונות. מסכים איתך. האמת זה גם נורא קשה לקפוץ מאחת לשנייה כל ערב ולהתחיל להסתבך עם השקרים של עצמך, אז למה? זה סתם ג'יפה, לא כיף. את זוכרת שהיינו בבוסרים, היא אומרת לך, לא היית איתי. לא היית איתי. ואז אתה בולע את הרוק של עצמך ועוד רגע נחנק. טוב, אם אתם רוצים לראות עוד ולקרוא עוד חברות חברים, גם בפייסבוק, גם באינטרנט, שרון רובינשטיין יקירה, אנחנו יותר מאשר מודים לך. בכיף. יאללה ביי.